כלי הנשק שיורים נשארים תמיד רק במטווח. שזה יש לנו כלי נשק שמסומנים. למרות שכלי הנשק שלנו מסומנים, אנחנו מעבירים אותם בדיקה, תמיד. אני דבר ראשון בודק שאין לי מחסני, מסתכל ומוודא עם האצבעות, דורך דריכה אחת נמרצת, במידה ויש כדור כדי שהכדור ייפלט, דריכה נוספת משאיר מאחור. מסתכל לתוך בית הבליעה ולתוך בית המחסנית, לראות שאין שם שום דבר, כדורים ותרמילים שנשארו, נותן לצינה לזוז לפנים, מכניס אצבע בתוך בית המחסנית, מסתכל בין כוונות ונוקר. במידה והיה כדור, אז הכדור ייפלט לעבר חומת לפני.